שלום. אז לאחר 40 שנה, תדעו לכם, תגיעו לירוק ישראלי ברמת השרון, ערן הבעלים, חבל על הזמן. זה כמו סופרמרקט, אפשר להגיד אפילו כמו אייס של הצמחים במזרח התיכון. עציצים, פלסטיק, סחלבים, לבית, לחוץ, לצל, עצים בוגרים, חבל על הזמן, בואו תראו. לא נגמר. אמרתי לכם, אני לא צוחק, יש הכל. עציצים, מה שאתם רוצים, בכל הגדלים, שם למעלה, זה לא קיר, זה הכל עציצים, זה לא קיר, זה הכל עציצים, עדניות, צמחים. בואו נמשיך. אמרתי לכם, ערן ירוק ישראלי, יש הכל, הכל, תסתכלו. חבל על הזמן, מי שילך לפה יוכל לבחור שתילים, עצי הדר, תבלינים, עציצים, עדניות, לגג, לרצפה, בוגרים, קטנים, צבעים, עונתיים, לא עונתיים, מה שתרצו, מההתחלה עד סוף הגינה, לגג ולגינה למטה. יש פה הכל מספר אחד, ושכחתי להגיד, זה מאוד נקי. תראה את הרצפה. אפשר ללקק מהרצפה. אז כמו שאמרתי לכם, אפשר לבוא לפה עם בגדים אחרי פגישה יפה, לא יתלכלך לכם הבגד, ככה, כאו זה לא יתלכלך לכם. בואו לבקר רק ערן ירוק ישראלי, רמת השרון.